פתח את האוזניים שלך, תקשיב לשכנים שלך, אולי ייכנס בהם קצת דברי חוכמה בקודקוד שלך. אין סיכוי. הדס ועמיחי, עדיין לא דיברתי בהפגנות הללו, למרות שאני משתתפת ואף עוזרת בארגון שלהן כבר שנתיים. עד עכשיו הספיק לי לעמוד עם שלט בשתיקה או לשיר. בעבר אפילו כתבתי הודעות לך, עמיחי, לפני שחסמת אותי, וכתבתי לך מכתב ארוך, הדס, וישבנו שעות ודיברנו, וזה הספיק לי. אבל מרוב כאב ודאגה, אני מרגישה צורך דווקא לדבר היום בפורום הזה. השבוע הייתי בירושלים פעמיים. ראשית ביום שני, יום ירושלים, לחלק פרחים לתושבי הרובע המוסלמי ולסייע בהגנה עליהם מפני בריונים צעירים שהגיעו באוטובוסים מרחבי הארץ ולצעוד שם עם דגלי ישראל, על מנת להפחיד, להטריד ולהשחית. הם היו בורים ואלימים, תוצאה של חינוך מכוון לגזענות, עליונות יהודית ואלימות כלפי כל מי שלא כמוהם. זו הייתה זוועה. כשהבריונים האלה הבינו שאני שם כדי להגן על הפלסטינים, הם ירקו עליי, תפסו לי פרחים ופליירים מהיד, קראו ורמסו אותם ואמרו דברים מכוערים. כשהם ראו את החולצה שלי של עומדים ביחד בערבית ועברית, הם קראו מוות לערבים ושישרוף להם הכפר, וציבו באנרים הקוראים לנכבה שנייה. זה היה מחריד ומדכא. זה מה שאתה מביא על ישראל, עמיחי. הדס, זה מה שעמיחי יוצר כאן בארץ בשביל הילדים והנכדים שלכם ושלי. בן גביר וסמוטריץ' הובילו את הצעדה הזו, ואיתם יושב עמיחי בממשלה. הוא לא יכול לומר שהם הקיצוניים, והוא זה ששומר על שלטון מתון, כמו שהוא אמר לפני שנתיים, כשישבנו יחד לשיחה בבית שלי. כי הוא כבר אחד מהם. אתה, עמיחי, אחד מהם. כמוהם אתה רודף מלחמה ומוות, ואתה מלך ההסתה, גם נגדנו. הדס, אני יודעת שאת לא קוראת את הפוסטים של עמיחי, אבל רק אתמול הוא פרסם ציוץ על עסקת החטופים והפסקת האש הנוכחית. הציוץ התחיל במילה נגד. הוא כתב שהוא נגד עסקה להחזיר את החטופים תמורת הפסקת אש, לא בגלל מחבלים שישוחררו, כפי שהוא טען בעבר, אלא מכיוון שהוא לא רוצה הפסקת אש. הוא רוצה להמשיך את המלחמה בכל מחיר, אפילו חייהם של החטופים שעדיין בחיים, ושל עוד הרבה ילדים עזתיים חפים מפשע. הדס ועמיחי, אני פונה אליכם כהורים. עמיחי, איך אתה יכול לכתוב את המילה הזו, נגד, כשיש הורים הבוכים על ילדיהם שאתה יכול להציל? הדס, איך את יכולה לעמוד מנגד, ואפילו לתמוך, כשיש חיים של ילדים של הורים כמונו שאפשר להציל? איך אתם, הדס ועמיחי, שבוחרים לגור בחנתון ובעמק יזרעאל הליברליים, יכולים להביא את העתיד הזה על ילדינו ונכדינו? אתם באמת רוצים שהילדים והנכדים שלכם
יחיו במדינה שבה הבריונים האלה קובעים את אופי המקום. אחד מבני הנוער האלה אמר לי ביום ירושלים, אנחנו ננצח, לכל אחד מאיתנו יהיו לפחות 5 ילדים. כמה יהיו לילדים שלך? והוא צודק. הוא לא ידע שיש לי 7 ילדים. אבל אני מניחה שילדיי לא יביאו 7 כמוני. גם לא שלכם. אז מה מצפה לנו? מדינה של בריונים גזעניים. זה מה שאתם באמת רוצים? הדס, את עובדת בנהלל. חינוך מסוג זה ייעלם עם הזמן במדינה שבן זוגך מביא עלינו. האם את באמת רוצה לחיות במדינה שמפקירה חטופים? מה אם הילד שלך היה אחד מהחטופים שעדיין בעזה עכשיו? עמיחי אומר שהוא יהיה מוכן להקריב אותו. את מסכימה? ביום רביעי חזרתי לירושלים, לחוויה מתקנת. צעדה בין דתית בעיר, בה שרנו מאות בני דתות שונות, שירים כמו אלה שאנו שרים כאן. שירי תפילה של צדק, שוויון ושלום. הדס, אני חייבת להאמין שאלו ערכים שאת רוצה עבור ילדייך. אני חייבת להאמין שאת רוצה לחיות במדינה שבה מכבדים את הערכים האלה. בחרת לחיות בקהילה עם חזון שכולל את הערכים האלה. את חושבת שאם תצליחי להשתיק אותנו, המפגינים, תוכלי לשמור על המקום הזה כאי מנותק משאר המדינה. אבל זה לא יעבוד. אולי תרצי לנסות להמשיך לחיות חיים רגילים, כאילו המדינה לא בוערת סביבך. אולי תרצו להעמיד פנים שאין חטופים וחטופות בעזה, שאין חיילים שמתים במלחמה שיכולה להסתיים מחר, אם אנשים כמו עמיחי לא היו מתעקשים שהיא תימשך. ולמה? כדי שיוכלו ליישם תוכנית שמבטיחה לא שלום, אלא עתיד אינסופי של כיבוש שייצור עוד ועוד בריונים כמו אלה שפגשתי בעיר העתיקה ביום ירושלים. ואלה יהיו הצאצאים שלנו, אם הם לא יבחרו לברוח מהמדינה הזו, כמו שהילדים שלי כבר שוקלים ברצינות. זה באמת מה שאתם רוצים? ילדים שצריכים להחליט בין לברוח או לחיות במדינת בריונים גזעניים? עמיחי, אני לא מאמינה שזה מה שאפילו אתה רוצה. הדס, אני חייבת להאמין שהיית אוהבת לצעוד איתי בשנה הבאה בצעדה הבין-דתית לזכויות האדם ושלום. אני מדברת על המקום הזה שנמצא בתוכך, הדס, ומבקשת ממך לדבר עם עמיחי. אולי גם לו יש את המקום הזה בתוכו, שרוצה עתיד נורמלי לכולנו בארץ הזאת. תשכנעי אותו להתפטר, ואולי שלושתנו ניסע לירושלים בשנה הבאה להגן על הפלסטינים בעיר העתיקה, ואחר כך נצעד יד ביד למען עתיד של שלום, שוויון וצדק לילדינו ולנכדינו. אני כבר יכולה לדמיין את זה, לראות את התמונה הזו מול עיניי. מה איתכם?